ברוכים הבאים לטיפ הטכנולוגי השבועי של דיגיטל לכולם. היום נלמד איך לשנות את משך הזמן שהמסך נשאר דולק לפני שהוא נכבה אוטומטית. באנדרואיד, נלחץ על אפליקציית ההגדרות, נבחר בתצוגה, נבחר בכיבוי מסך אוטומטי, כעת נבחר אחרי כמה זמן המסך יכבה. כעת הזמן שונה ל5 דקות. באייפון, ניכנס לאפליקציית הגדרות, נבחר בנעילה אוטומטית, נבחר את הזמן המבוקש, למשל דקה. תודה לכם על ההקשבה, נתראה בשבוע הבא בטיפ הטכנולוגי הבא.